בבית בודד שברמת השרון קמה לה אגודת יובל, מועדון מוסיקלי ששם לו למטרה להפגיש את חובבי המוסיקה הקלאסית עם מיטב היוצרים והמנגנים. שלישיית קמרטה היא אחת מרבים, ביניהם סולנים מחוץ לארץ, שבאו אל יובל כדי להשמיע מוסיקה קלאסית ללא תמורה כלל. אין המועדון מסובסד עדיין, ובזה אולי ייחודו. אני חושב שזה מקום לא פורמלי, ולכן כולם משוחררים פה בנגינת מוסיקה ובשמיעת מוסיקה. אז זה נותן הרבה אפשרויות לנגנים צעירים להתבטא פה, ללמוד את ההופעה על הבמה, וגם למבוגרים כמו הערב לנגן בצורה חופשית. יובל זה מקום שכיף לנגן בו, אחרי שאתה יושב מאומלן בעולמות קונצרטים, לבוא הנה לנגן בלי כסף, ללא תשלום, זה משהו אחר. יש פה קשר, קונטקט עם הקהל בלתי אמצעי, קרוב, יושבים קרוב אליי, יושבים לפעמים יותר מדי קרוב אליי, שומעים את כל היבשות שיוצאות לי מהכלי, אבל בכל זאת יש משהו מאוד מיוחד במקום הזה, ואני נהנה. חבל מאוד שהמקום הזה חייב כל הזמן להיאבק בתנאים, וחייבים לעזור למקום כזה להמשיך ולהתקיים כמו שהוא חייב להיות. המועצה לתרבות ואומנות שוקלת עתה לתמוך במועדון יובל, חוליה נוספת המקרבת בין חובבי המוסיקה אל היוצרים עצמם.